אני יוצאת החוצה ואני פוגשת אב שכול שבנו נרצח במסיבה ברעים, בן שהיה גיבור והציל כמה וכמה בחורים ובחורות איתו לפני שהוא נרצח. והאבא הזה, שאיך לומר, הוא לא איש קטן, הוא איש נורא נורא גדול, הוא כזה גבוה וזה, עומד וממרר בבכי. ממרר בבכי. והוא שואל אותי, למה המדינה עושה לו את זה? אומר, הבן שלי הלך. הוא לא הלך ממחלה, הוא לא בתאונת דרכים, כואב עד כמה שזה יהיה. הבן שלי נרצח בהיותו יהודי בתוך גבולות מדינת ישראל על ידי בני עוולה תוך שהוא עוזר ומסייע לאחרים. למה המדינה לא שומרת עליי מפני פיטורים? אני לא יכול עכשיו, מה מצפים שאני אעשה? המדינה לא שומרת עליי, אפשר לפטר אותי, אפשר לפטר הורים אחרים. אין לנו שום זכות. אף אחד לא שומר עלינו, העיקר שכולם ביחד. והלוואי והוא היה היחיד או הראשון שהייתי שומעת שהוא אומר את זה. אמא שעלתה לאחת הוועדות, שישבה לידו באחת הוועדות ואמרה, הבת שלי נחטפה וחזרה, והבן שלי בן ה-16 נרצח במיטתו. אני צריכה לעלות לפה כדי לבקש מכם לעזור לי לשלם ארנונה? אני לא מסוגלת לעבוד. אני לא מסוגלת. אז אני מבינה שלא רוצים עכשיו לתת לנו הרבה מענקים, כי זה חלק גם מתהליך של שיקום, שצריך לראות אדם חוזר לחיי היום-יום ולעמוד על הרגליים, כי אין מה לעשות. לפעמים אלה החיים, ובאמת כל מי שעבר אבל יודע גם עד כמה זה קשה החזרה הזו לחיים, אבל הוא אומר עדיין. ואני שואלת אותנו כאן, לא כאופוזיציה. אנחנו צריכים שהכנסת הזו תהיה ראויה לעם הזה. ואסור, אסור לנו לתת למקרים כמו האבא הזה והאימא הזו, ולמען השם, אנחנו חייבים לעשות ולא רק להתקוטט ולא רק להעביר תקציבים כי צריך פוליטית. אנחנו חייבים להתעלות לצו השעה, כולנו אגב. אצלכם פשוט נמצא הכוח לעשות, ולכן הציפייה מכם, הממשלה והקואליציה, היא יותר. אני מבקשת, ואני כבר יורדת, אדוני היושב ראש, שתפתיעו את העם הזה לטובה.